הגענו לפה, שמענו ככה רעש של אמבולנסים, רעש מטורף. יצאנו החוצה ובעצם הבנו שילד כבן 3 נשכח באוטו. במשך 4 שעות בחום כבד של יותר מ-30 מעלות, שעה הילד בן 3 בתוך הרכב הזה, ואף אחד מבני המשפחה לא שם לב. חוויה מטלטלת ביותר, משפחה מאוד מאוד מוכרת בשכונה, בעיר, משפחה ברוכת ילדים, ראיתי את האבא נושא תפילות, משפחה מאמינה. בכל השעות שחלפו, שעו 9 בני המשפחה בבית ולא הבחינו בהיעדרו של הילד. הם החלו לחפש אחריו ואז מצאו אותו נעול בתוך רכב הסוברו המשפחתי, חסר הכרה ובמצב קשה מאוד. זמן קצר לאחר מכן נפטר בבית החולים סורוקה. ראיתי שעושים אחיה על, על הילד וראיתי את האבא ככה מתפלל, בוכה. חוויה לא נעימה במיוחד. שמעון וקנין מתגורר מול בית המשפחה, הוא ניסה להחיות את הילד ולהזעיק את מד"א, אבל שיבושי הקליטה הסלולרית באזור הזה של נתיבות מנעו ממנו להזעיק במהירות את כוחות ההצלה. אני מתקשר למד"א בינתיים, כי הוא תעשה החייה, אין רשת, אמרתי לי, מה, אני לא מצליח קליטה, איפה יש טלפון, אמרתי, יש לי בבית, היא מתקשרת, היא מדברת בוכה צורחת, אמרתי לה, טלפון, אמרתי למד"א, מה אני עושה? הצוותים שהגיעו ביצעו פעולות החייה ממושכות בילד ופינו אותו לבית החולים סורוקה, שם למרבה הצער נקבע מותו.